להתוועד עם פלסטלינה זה אפשרי. זה מה שיקרה במוצאי שבת בעזרת השם, אצלכם, ברמת בית שמש, בית חב"ד, רמת בית שמש ג'. שם אני הולך לפגוש אתכם, אבות ובנים, אמהות ובנות, להתוועדות מיוחדת במינה. התוועדות שמשלבת יצירה עם התוועדות, כדי להחדיר את האור של תורת החסידות בתוך החיים שלנו, בתוך היצירתיות שלנו, בתוך הנשמה שלנו, להתחבר באמת בתורת החסידות. אז אני מחכה לכם להתוועדות מיוחדת במינה בשעה 7:30 בערב, בבית חב"ד ברחוב חבקוק 7. אני אהיה שם, אני מחכה לראות את כל אחד ואחת מהילדים והילדות הנפלאים, יחד עם ההורים. בעזרת השם נתוועד, נתחמם, נתקשר לרבי, נאיר את תורת החסידות בחיים שלנו, ונזכה לביאת משיח צדקנו. מחכה לכם, גות יום טוב, גות יום טוב.